להטמעת פוריה הפוכה. ידוע ש-Fx היא במינוס Fx מוחלט. הטמעת פוריה שלה זה F אומגה 1 חלקי פאי 1 ועוד אומגה בריבוע. חשבו הטמעת פוריה של 1 ועוד, חלקי 1 ועוד x בריבוע, שזה דומה ל-1 חלקי 1 ועוד אומגה בריבוע. אז באמת אנחנו חושבים על כיוון של התמרה הפוכה, משפט ההתמרה הפוכה עם fx רציפה על מקוטעין, לגבי בהחלט זה הדרישות כדי שהיא תהיה, כדי שאפשר לבצע להתמרת פוריה. אז בכל נקודה ממשית שבה קיימות הנגזרות החד צדדיות, מתקיים ש-fx פלוס ועוד fx מינוס 1 ל-2 שווה לגבול שם שואף לאינסוף, אינטגרל ממינוס m עד m של טרנספורם פוריה על אומגה e ב-i אומגה x. אז בואו ננסח רגע את המשפט עבור התרגיל שלנו, ונראה איך אנחנו ממשיכים משם. אז מה אנחנו יודעים? אפשר להכפיל רק בפאי, אנחנו לא נעשה את fx אלא פאי fx, שזה e במינוס x. שימו לב גם, אוקיי, תכף נגיד משהו, שווה, לפי הניסוח פה של המשפט, לגבול כש-m שואף לאינסוף של אינטגרל ממינוס m עד m, 1 חלקי, 1 ועוד אומגה בריבוע, e ב-i אומגה x, d אומגה. שימו לב גם, אמרנו את זה כבר באחד הסרטונים הקודמים, שכאשר f זוגית ו-f פה היא זוגית, אז גם f אומגה זוגית ביחס לאומגה, זאת אומרת f של מינוס אומגה שווה ל-f אומגה. זאת אומרת, או לחילופין, בואו נכתוב את זה ככה, פאי היא במינוס של מינוס x, בערך מוחלט, זה הגבול, כש-m שואף לאינסוף, אינטגרל ממינוס m עד m, 1 חלקי 1 ועוד אומגה בריבוע, היא במינוס i אומגה x, dx, d אומגה. עכשיו, אומגה ו-x ממשים, אז בואו נחליף את התפקידים שלהם, כמו קצת כמו בפונקציה הפוכה בחדווה, שאנחנו מחליפים את התפקידים של y ו-x, בואו נחליף עם צבע. אז נחליף בין x לאומגה, ונקבל שפאי היא במינוס אומגה, בערך מוחלט, שווה לגבול, כש-m שואף לאינסוף, של אינטגרל ממינוס m עד m, 1 ועוד, 1 ועוד, 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע, e במינוס i אומגה x dx. אוקיי, זה כבר לא רע. כי מה זה אומר? זה, למה זה שווה? זה שווה כן, מה זה? זה הרי בדיוק זה כאילו פונקציה וזה התמרת פוריה של הפונקציה רק עד כדי החלוקה ב-1 חלקי 2 פאי. אז אין לי פה את 1 חלקי 2 פאי, אז אני אכפיל ב-2 פאי. זאת אומרת, זה שווה ל-2 פאי התמרת פוריה של 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע לפי אומגה. וזה מה שרצו, לא? מה רצו? רצו את התמרת פוריה של 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע. אז התמרת פוריה של 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע היא e במינוס אומגה בערך מוחלט חלקי 2 פאי. סליחה, פאי e במינוס אומגה, אז הפאי מצטמצם בשני האגפים. ונקבל לכן שהתמרת פוריה של 1 חלקי 1 ועוד x בריבוע לפי אומגה זה e במינוס ערך מוחלט של אומגה חלקי 2.